אני עופר. אהלן עופר. אהלן, מה העניינים? זאת הדר מקדימה. אנחנו חוזרים עכשיו מבני יהודה, דרום רמת הגולן. עשינו היום עבודה מעשית בקצרין. אנחנו לומדים במכללת תל חי, שנה שנייה עבודה סוציאלית. אני נוסע כל ראשון וחמישי מקריית שמונה לקצרין. מה איתך? היי, אני נועה, ואני גם עושה עבודה מעשית עם עופר, ואני גם נוסעת כל יום ראשון וחמישי, ואנחנו נוסעים הרבה. אנחנו מבזבזים ביום בערך 2.5 שעות נסיעות בסך הכל. מבחינת זמן ומבחינה כלכלית אנחנו מוציאים בערך 50 שעות ביום הנסיעות האלה כל אחד בנפרד. רק הנסיעה הזאת שאנחנו עושים עכשיו מבני יהודה לצומת הגומש, שזה אפילו לא איפה שהבית שלנו נמצא, עולה לנו 70 קילומטר, ואנחנו... יותר מ-50 שקל, הלוך חזור. איך הגעת היום? היום הגעתי בטרמפים לקצרין. כמה זמן זה לקח לך? זה לקח לי 1.5 שעות, נרטבו לי הגרביים. שתהיה נסיעה טובה.